כן. בסדר? עכשיו אני רואה את... עכשיו שיש חושך, את לא תראי. קשה לי לראות את ליאור. את ירון אני יכולה לראות יותר טוב. כן, איך אני לא יכולה לראות אותו? את ירון גם אני לא רואה. איזה אהובה אני? אותך אני רואה, אבל. אותך אני רואה. אותי את רואה? צלמי אותי הולך לחדר. ואני לא לוחצת על האדום. לא צריך כל הזמן. פעם אחת אין פעם. תה. את רואה אותי עכשיו? שלום לך! שמע, אהלן. בוא נראה אותם ישנים. תביא פה פוקוס, שאני אגיד משהו למצלמה על התה שעשית. לחצת על האדום עוד פעם? שיהיה לך פאוז. תצלם את... רגע, עכשיו אני מצלמת את אודי וענת. הם ישנים, הם שנת ישרים ישנים. הם מאוד מאוד עייפים, אודי וענת. אודי אמר שהוא הולך לישון ל10 דקות, אבל הוא ישן כבר שעה. הנה ענת, רואים אותה? והנה אודי, ישן לידה. טוב, אנחנו עכשיו עוזבים את החדר של אודי וירון. אני מדברת עם עצמי קצת. תתי כמעט רץ. בוא נלחץ עוד פעם פאוז. עכשיו אני מצלמת, הנה. הנה עוד פעם אילן. הנה האוזן של אילן. אוזן. איזה אוזן. והנה, הנה הוא. ליאור בקטטה. הנה ליאור. ליאור. תעשה שלום. שלום, תעשה שלום, שלום. ליאור, אתה עייף? קצת. ספר בבית, ממה אתה עייף? זה מהסמים, הם הרגו אותי. הסמים. ואתה ירון? הוא אותו דבר כמוני. אתה עייף מהטריילר? אתה מלשין. הטריילר עבר עליך? הוא טריילר זה אודי. אודי. אודי את ראית מקודם. אודי עייף מאוד, אודי. זהו, אנחנו מפסיקים לצלם. כמו סקוטר, ההוא מה... בוקר טוב. בוקר טוב, ליאור, בוקר טוב. מה שמע? אף אחד לא רוצה קפה שחור? תעשי את עם נענע. זה אורגינל, זה כתוב מהספר, ככה זה צריך להיות וככה זה, אין מצב אחר. קודם כל, אהבה בלתי אפשרית, רשום מזל לי. קודם כל ולפני הכל, לי קשה להיות מאוהב. הוא אינדיבידואליסט ואינו מסוגל להתאים את עצמו למסגרת. יכול ויש דרך חיים ייחודית. הוא עצמאי חופשי ואין מי שיצליח להוכיח לו שאינו צודק. חוכמתו תספיק לו להפריך כל טיול שיעלה. מסיבה זו נוטים בני דלי להינשא מאוחר. מה זה אומר מאוחר? 30 ו? או לעזוב מסגרת נישואים שאינה משתלבת עם אישיותם תקריא וצרכיהם. לי בבקשה מה שכתוב. בני דלי אין בעיה להתאהב, אבל הם מתקשים להסתדר עם קרבה רבה מדי. גם אם בן מזל דלי יהיה חולה מרוב אהבה, רשום בסוגריים, הוא לא יתקרב באמת. לכן יתאימו לו מזלות האוויר תן לי פירוש לא יתקרב באמת, מה זאת אומרת טולטול? מזלות האש הצריכים חופש ועצמאות מובן להם. מה זאת אומרת? זאת אומרת תשמע, אף אחד לא ינגב לך את התחת. אוקיי, אתה מבין? אף אחד לא ייכנס לך לתחת, רגע, מה אכלת, מה תחרבן היום? אוקיי, אין מצב. אתה יכול לעשות בשבילך מה שאתה רוצה. אוקיי. כאילו, מדבר על הבת זוג, מה שאת רוצה, תני במוח, תני לחרבן בשקט, תני לקרוא עיתון בשקט, מה יש? אוקיי, זהו, זה הפינל. כן. הבנתי, אז אתה אופטימי אתה אומר. אני אופטימי מאוד, ורשום פה אפילו, חד וחלק, מסיבה זו נוטים בני דלי להינשא מאוחר, אם בכלל. זה לא טוב, זה לא טוב. זה טוב, זה טוב מאוד, זה טוב. מה טוב? אתה דלי או גדי? אני דלי. ככה. נצ'י, התחלת לרמות? לא. מה, אני חושבת שחילקת לך, תוציאי את השתי כיוונים האלה. לי, לא מחלקים 1-1, 2-2. לי, תגיד שלום. שלום. ים שלום. בוא'נה, תחזור תחזור לדלי. כן, זה. שינוי של ממש עומד להתרחש בחייכם. 14 כלבים מחלקים. כן, זה הכי מגניב. ברגע שהפסקתי ללחוץ זה לא מקליט, נכון? יש לך פאוזה לתחילת? טוב. לא. אז אתה מצלם? אם היה לו ירוק אז הוא היה מוריד אותו על הטאקט, לא מבינה. לא, בכיוון בכלל, פה. שבר אותי מהכיוון. היא לא אתה. למה? היא שיטה הכיוון. צריך לשאול. תעזוב, אני לא רוצה.
אתה צריך לנצח. אתה היום. קלף אחרון, תורידי את כל הכחולים. ים קלף אחרון. And then they hushed that children.